מאצטדיון הכדורגל הגדול במדינה שלנו. הקרב האחרון של העונה עומד להתחיל, וזה המשחק שיכריע את הטורניר. שתי הקבוצות נערכות לבעיטת הפתיחה בעוד כמה שניות. והמשחק מתחיל, כל העיניים על המגרש עכשיו. הקבוצה שלנו שומרת על הכדור כדי שהקבוצה השנייה לא תצליח לחטוף אותו. הכדור עובר משחקן לשחקן, בעוד הם מתקרבים לעבר קו העונשין של הקבוצה היריבה. החלוץ שלנו בועט, הכדור קופץ מההגנה של היריבה והשוער שלהם! אחר צהריים טובים, צופים יקרים. זו תוכנית הבריאות השבועית שלנו. היום נדבר על שיטות שונות להתמודדות עם מתחים. מתחים, אה? נוכל להמליץ על כמה שיטות הרפיה שונות שיכולות להקל ולשחרר מתחים בעשר דקות בלבד. השיטה הפשוטה ביותר היא לשבת בנוח על הספה או על כיסא נוח, פשוט להירגע ולנשום כרגיל, או שתוכלו להתענג על ספל תה צמחים חם. נסו להימנע מלחשוב מחשבות רציניות בזמן שאתם נהנים. או שתוכלו לעשות אמבטיה חמה ולשלב כמה תרגילי נשימה בזמן שאתם יושבים בתוכה. נשמו נשימה עמוקה מהאף בפה סגור, ואז תבלו את החצי התחתון של הפנים בתוך המים. תנשפו לאט לאט דרך האף. רק תזכרו שאף לא אחת מהשיטות האלה תפעל כמתי קסמים ופשוט תעלים את כל הצרות שלכם. עייפות ותשישות בהחלט עשויות להקשות את חייכם, אבל נסו לזכור שתמצאו פתרונות לבעיות שלכם. או, טלפון היד! תן לי, תן לי, תן לי, תן לי! צעידות ביער? אבל מה עם הזאבים? אוקיי, אוקיי. ועכשיו אני מחייגת את המספר. השנייה של המשחק עומדת להתחיל. אם אתם זוכרים, בסוף המחצית הראשונה... אל תלחץ, אני מחייקת את המספר. תוספת הזמן שהשופט קבע עומדת להסתיים. מחייקת את המספר. והוא מוסר את הכדור מקצה המגרש. אני מחייקת את המספר. הוא מתקרב אל עבר השער. מספרת את החייקתי. הוא בלי שום עזרה, הוא בועט את הכדור לשער. ועכשיו... לברוח! והכדור קופץ, פוגע בקורה, עוד ביתה, עוד נתן, גול!
שמעת אותי? Thank you.
גבירותיי ורבותיי, וזה העדכון האחרון להיום, ערוץ החדשות. יא, יא, יא! יא, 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 יא! צחק, ליצן, תצחק! על אהבה שנשברה! תצחק על הצער שירעיל את ליבך! עכשיו אנחנו נצפה בסרטים מצוירים, ולא רק נצפה בהם, אנחנו גם נלמד מהם, ואנחנו נחדש לעצמנו. אתם חושבים שסרטים מצוירים מיועדים רק לצחוק ולהומור קליל? לא, זה לא נכון. לחלק מהסרטים המצוירים יש מטרה, יש להם, איך קוראים לזה? מסר כלשהו. ויש אחרים חסרי משמעות, שלא אכפת להם משום דבר. יש סרטים מצוירים שמלמדים את ההבדלים בין הטוב והרע, ויש סרטים אחרים עם דברים מצחיקים ומגוחכים שלא מלמדים. ועכשיו נתחיל לצפות. תמיד יורד גשם בזמן השיעורים החינוכיים שלי. אנחנו נצא לטיול אל הדוב. אצטרך להשתמש באמצעים שונים כדי להסביר את ההבדלים הגדולים בין הטוב לרע.
לצפות בסרט מצויר בטלוויזיה של הדוב. הסרט הזה ממש רע. הסרט הזה לא טוב כלל. לסרט הזה כלל לא אכפת מה עומד מאחוריו. אין לי מה לומר עליו בכלל. שום דבר, אבל זה סרט ממש מצחיק. וגם מסחרית ברכב אחד. בסדר גמור, לכו לישון ואני אחשוב על משהו בשבילכם עד הזריחה.
הכפתור הזה מתניע את המכונית. והידית מיועדת לנסיעה לפנים. והכפתור הזה מיועד לאורות האלה. אלה שמולנו הם הלקוחות הראשונים שאתם לוקחים לנסיעה. בסדר, אל תשכחו, חיוך רחב, ובהמשך תפעלו לפי ההוראות. זה אמיתי? הם לא יודעים לקרוא? אז זה נכון! הם באמת לא יודעים לקרוא! הם לא נכשלו במבחנים! הם אפילו לא למדו! לצד שמאל, עכשיו לימין, לשאר, גול! נכנס, תעביר, מהלך טוב, גול! הדיסקית נכנסת, מהלך יפה, גול! לשאר ועוד גול! וואו! בפעם המיליון, טריליון, אני אלופת הבית הזה! אם רק הייתי משחקת מול... משהו טוב יותר. הייתי הופכת להיות אלופת היער. מי רוצה לנסות לשחק נגדי? שלום, בוא נשחק הוקי. אבל... שלום בנים! רוצים לשחק מולי? לא שהייתי רוצה לשחק מולכם!
כל זה? אתם השתגעתם? אתם חושבים שאפשר לקרוא לדבר הזה הוקי? אופס, הוקי הזה לא בסדר. עצו החוצה בידיים למעלה ורק אחד בכל פעם. ועכשיו תניחו את כלי הנשק שלכם. זה הכל? אל תגרמו לי לסרוק אתכם. אתם לא יכולים לפתור בעיות בלי להילחם זה בזה? טוב, אז אני אלמד אתכם, אבל נעשה את זה שלב שלב. מיקרופון נחצו, במה שווה הדוב תצפו. זה ממש פשוט.